נראה בגמרא מסכת שבת קי"ח, רבי יוסי היה מברך את עצמו, אומר רבי יוסי יהיה חלקי מגומרי הלל בכל יום. רבי יוסי התנא בגמרא אומר אני מברך את עצמי שכל יום אני אגמור את ההלל. שואלת הגמרא, איני ואמר מור, מי שקורא הלל בכל יום הרי זה מחרף ומגדף. למה? מחרף ומגדף למה? אומר רש"י שההלל נתקן להגיד בחגים, בימים טובים, בחגים, או לא יבוא ולא יהיה, היה צרה ונגלו מהצרה, לא ירד גשם, עשו תפילות, עשו סליחות, וברוך השם השתבח שמו, הקדוש ברוך הוא פתח את ארובות השמיים ונהיה גשם, אז עושים על האש, אומרת הגמרא, עושים סעודה, ובאים ואומרים הלל הגדול. אז הלל הגדול יש לו זמנים בחגים, או אם נגלו מהצרה. אתה גומר את התהילים כל יום. אין בעיה, אין בעיה, אין בעיה. זה שזה לבדו, זה לבדו, זה הגמרא אומרת. אז הגמרא שואלת, איך החכם אומר, יהיה חלקי מגומרי הלל בכל יום? הרי למדנו מי שאומר הלל בכל יום, זה מחרף ומגדף. למה? כי הלל נתקן להגיד, הנביאים תקינו לומר את זה בחגים, או שנגלים מהצרה. אם אדם אומר כל יום הלל, זה כמו שהוא אומר שיר של משה חבושה, שהוא שר כל יום. שלום עליכם, תודה רבה, שימו לב. משה חבושה, העיניים שלנו, בסדר, תשיר את השיר שלו כל יום, כל היום, כל הלילה, אין בעיה. אבל אם אתה אומר את ההלל כל יום, זה כמו אחד מהשירים שאתה שומע בקול ברמה, בקול חי. אז אם כן, זה לא טוב. אז איך החכם אומר שיהיה חלקי מגומר הלל בכל יום? אומרת הגמרא, כי כאמרינן, פסוקי דזמרה. על מה אמר רבי יוסי, יהיה חלקי מגומר הלל? לא ההלל שאמרנו היום, ובעזרת השם נאמר כל השבוע, שמעת בחנוכה. לא זה, לגמור את ההלל כל השנה, כמו החנוכה, זה אסור. אסור, אלא אם כן הצדיק גומר את כל התהילים, או חצי ספר תהילים האחרון, אז יש לך שמה בין קי"ב לקי"ט כל הלל, אין בעיה. אבל במיוחד במיוחד, כל השנה להגיד הלל אחרי התפילה כמו בחנוכה זה אסור. למה? הוא זה אומר רש"י, זה כמו, עושה את זה כמו זמר, כמו שהוא שמע שיר בקול חי. שם אתה שיר כל היום, אין לנו בעיה. שירי קודש כמובן, למה לא? אבל הלל יש איזה זמנים מיוחדים. אז על מה אמר רבי יוסי חלקי מגומרי הלל? בפסוקי דזמרה. מה זה פסוקי דזמרה? אומר רש"י, בפרט שתי הללויות, הללו את השם מהשמיים והללו את בקודשו. אז זה אמר רבי יוסי, אני אברך את עצמי שאני לא אבוא למושא יוף מאוחר, אני צריך לעשות, לדלג, אני בא, אני רוצה להספיק עם החזן עמידה, באתי מאוחר, מה אני עושה? ברוך שאמר אשרי השתבח, יוצא ועומד עמידה, והפסדתי את ההללויות האלה. לכן אומר רבי יוסי, יהיה חלקי מגומרי הלל בכל יום. מה? לא, לאו דווקא צדיק. הצדיק רוצה לומר, הוא יודע דווקא עם הברכה. אז זה הגמרא אמרה, מי שקורא הלל בכל יום זה מחרף ומגדף. לאו דווקא, לא. לאו דווקא עם הברכה. משמע מרש"י, שאם אתה אומר הלל, איך רש"י אומר לנו שם, זה בשבת קי"ח. רש"י אומר שההלל, הנביאים תקנו לומר בחגים, או שנגלים מהצרה. אם אומר אדם הלל כל יום, זה כמו אומר רש"י, עושה אותו זמר, מתלוצץ. אז לאו דווקא ברכה, בלי ברכה. ברכה זה בכלל ברכה לבטלה. אתם יודעים, הרב עובדיה עליו השלום היה אומר שאסור לנו להוסיף, הגמרא אמרה מסכת ערכין, 18 ימים בשנה היחיד גומר בהם את ההלל. מה זה 18 יום בשנה? 8 ימי חנוכה, 8 ימי סוכות עם שמחת תורה, כמה קיבלנו? 16, חג הראשון של פסח וחג השבועות, 18, חי, חי עוד לא חי, בחוץ לארץ יש לך, כל יום טוב יש לך תווי, שני ימים טובים, אז יש שם 21 יום, שם 21 יום השנה גורם את הלל, אנחנו בארץ ישראל רק 18 ימים, בכל המועד סוכות קוראים את ההלל בדילוג, בלי ברכה, בכל המועד פסח קוראים בדילוג בלי ברכה, בראש חודש זה מנהג, אנחנו הספרדים לא מברכים על מנהג. עכשיו ביום העצמאות, הרב עובדיה נשאל ביום העצמאות, מה הדין? להגיד הלל, לא להגיד, יש לו תשובה ארוכה בזה. אז הוא אומר, אפשר להגיד הלל אבל בסוף התפילה, בסוף התפילה אבל בלי ברכה. לברך, ודאי אנחנו מודים לשם, השתבח שמו לעד, בשוב השם שבות עמו, דוד המלך כבר רמז על זה, שבות ראשי תיבות תש"ח, בשוב השם שבות עמו, שבות יוצא תש"ח.
זה בעזרת השם, בעזרת השם באנו לארץ ישראל, השתבח שם עוד עד, והתורה פורחת, בתי כנסיות, בתי מדרשות, ודאי שכואב לנו על מה שקורה, מה שרוצים לעשות תחבורה ציבורית בשבת, או על, או על בשר דבר אחר, ודאי, זה כואב לנו המון, אבל אסור להיות איך אומרים, צריך להסתכל חצי כוס המלאה, ברוך השם, השתבח שם ארץ ישראל פורחת, מסגשגת, ובעזרת השם המשיח יבוא, בזכות מדליקים שמונת ימי חנוכה, ראשי תיבות משיח, מנהיגים לנוכה, בעזרת השם, בזכות השמונה הנוכה, יבוא המשיח ויגל אותנו, אז יהיה כבר סט מושלם, יהיה בית המקדש, יבוא משיח צדקנו, ובעזרת השם, בוו באדר, לא יהיה בחירות. מה זה בחירות? שלוש פעמים בחירות למה? למה דחילק? למה בחירות? להוציא את הכסף מהכיס שלנו. להוציא את הכסף מהכיס שלנו, כן. לשבת על אור של צבי. איי, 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 אוי ואבוי, מנדטים לפה, מנדטים לשם, מי מעניין אותו? הכל כבוד. מי מעניין אותו הדברים האלה? חלס, נגמר 70 שנה מספיק. מספיק כבר, מספיק ההצגות האלה. מדי, זה רוצה לעשות משנה, לא עזוב, חלס, נגמר. גמרנו, אנחנו רוצים תש"פ ראשי תיבות, תש"פ תשנת פדות. יש גורסים גם תשנת פול. הרבה פול בכיסים, זה גם טוב, למה לא? כיסים מלאים, לב שמח, זה גם טוב. אבל העיקר, הגרסה האמיתית זה תש"פ, תשנת בדות. חלס, רוצים כאן את המשיח, ותדעו לכם כל הסימנים שאמרו בגמרא, מסכת סנהדרין, מסכת סוטה, ובנביא, וברמב״ם, הכל מתקיים אחד לאחד. יבוא מישהו ויגיד, בוא, זה לא יתקיים, אין דבר כזה. רואים בעיניים, הכל מתקיים אחד לאחד. בעזרת השם, אוטוטו המשיח יבוא, הוא מחכה עוד קצת, למה? הוא אומר, אני רוצה עוד שהרב אלבז הצדיק ועוד יחזירו בתשובה. אני רוצה עוד, אבל עוד יחזירו בתשובה. והתורה הבטיחה, הרמב״ם אומר, שהתורה הבטיחה בסוף הגלות, עם ישראל עושים תשובה, ומי הנגלים? לפני 50 שנה, מי שמע את החזר בתשובה? הרב אורי זוהר שיהיה בריא. אחד היה פרסמו הכתוב. מי חזר? היום השתבח שמו לה, אתה רואה, כל יום חוזרים בתשובה. רואים אין חר בחוץ. בלי תורה, בלי מעשים טובים, בלי תפילות. אומרים ביידיש, גורניש מגורניש. אין כלום. אז בעזרת השם, תש נפטות, המשיח יבוא ויגא אותה. אנחנו מחכים למשיח, הקדוש ברוך הוא יודע. למי מחכים? לכנסת? הכנסת תהיה בית הכנסת אחד גדול, בעזרת השם. נעשה חנוכת הבית שמה, וכל אחד יבוא ייקח איזה חדר, יעשה איזה ישיבה לקבלה, זה ישיבה לפנסיונרים, זה חוג לטעמי המקרא, זה חוג לילדים, על הכיפק. והגמרא אומרת, עתידים בתי תיאטראות ובתי כנסיות, להתהפך לבתי כנסיות ובתי מדרשות. לכן נגמור את ההלל בכל אור. אז הרב עובדיה היה אומר, שביום העצמאות, לא לברך על ההלל. היו כמה שאמרו, אפשר לברך על ההלל ביום העצמאות. העובדיה אמר, לא, לברך אתה לא רשאי. אתה רוצה, תגיד אחרי התפילה. לברך, לא מברכים. למה? או ביום ירושלים. יום ירושלים גם כן, איזה ניסים נעשו, ניסים גדולים. אז הרבה רבנים גדולים היו אומרים הלל. הרב שרבי, הרב כדורי, אומרים הלל ביום ירושלים. אבל לא לברך. כי לברך, אין לנו כוח. אחרי שנחתם התלמוד, אנחנו לא יכולים לחדש מדעתנו ברכות במה שלא כתוב בתלמוד. אתם יודעים, אפילו מי שמריח בלחם חם, כן? אדם עובר ליד אנצ'ל, קונה לחם, קונה חבא, איזה שתנורה, לפה, איזה לחם חם. אומרים ביידיש גשמק, זה תענוג להריח בלחם חם. מברך על זה או לא, נחלקו הפוסקים. להלכה לא מברכים. למה? כי זה לא כתוב בגמרא. בגמרא מסכת ברכות כתוב מי שמריח בננה, מי שמריח בלימון, מילון, בפירות, כן? הנותן ריח טוב בפירות, מברכים. שיהיה בריא רבי שמואל שמאי, השם שלך רפואה שלמה, כמה חודש שלם הוא חסר מהנוף של מוסיוף. לרבי שמואל שמאי, שאנחנו תמיד באים פה, היינו רואים את השולחן שלו מלא בסמים, ננה ורוזמרין והאתרוג והלימון, לזכות את עם ישראל לברך, עד שאיס ביותר ריח טוב בפירות. אז בעזרת השם רבי שמואל שמאי, שהקשור את הרפואה שלמה, יחזור פה במהרה. הוא חסר לנו, מרגישים אותו חסר שיהיה בריא, הצדיק הזה. כן? אז אם כן, אז על זה מברכים, כתוב בגמרא, מסכת ברכות במגימל, מי שמריח בפרי, שיש לו ריח, מברך, נותן לך את הפירות, מריח ננה, לואיזה, מברך. אבל בלחם לא כתוב בגמרא. לכן מרן כתב, אדם משתדל להימנע מלהריח מלחם חם.
נכון, זה מושך אותך, אבל אתה נכנס למחלוקת אם לברך או לא. אם אדם מריח, יגיד ברוך הוא נותן ריח טוב בפת, אבל לא בשם ומלכות. ברוך אתה השם, זה אתה לא יכול. למה? כי אחרי שנחתם התלמוד, הראש אומר, אין לנו כוח לחדש ברכות מדעתנו. לכן, גם ביום העצמאות, יום ירושלים, מי שאומר הלל, לא מברכים. הרב עובדיה היה צועק כזה, לברך אין לנו רשות. כי הגמרא אמרה רק 18 יום בשנה, ולילה אחד, היחיד גומר את הלל ברכה. אז כמו שאמרנו, 18 יום זה שמונת ימי חנוכה, שמונת ימי סוכות עם שמחת תורה, חג הראשון של פסח, חג השבועות. ומה זה לילה אחד? ליל פסח בבית הכנסת, גומרים את ההלל, לפני שנלך לעשה את הסדר. זהו. חוץ לארץ 21 יום, שיש לך שם טוב כל יום טוב שמה. חוץ מזה אסור לברך. אחינו אשכנזים יוצאים ביד רמה, רבי משה איסרליש, הוא אומר שאפשר לברך על מנהג, אז אחינו אשכנזים מברכים על הלל בראש חודש, מברכים על הלל בפסח, כל השבוע מברכים. אנחנו רק ביום הראשון, הם גם בשאר הימים. ביום שהם גומרים כמו היום, מברכים לגמור את ההלל. יום שמדלגים ראש חודש, או בכל המועד פסח מדלגים, אז רואים לקרוא את ההלל. טוב, אלו ואלו דברי אלוהים חיים. הם יוצאים ביד רמה, רבי משה ישראליש, הוא סובר כמו רבינותם, שהם מברכים על מנהג. אבל אנחנו, עדות המזרח לפי מהר"ן והרמב"ם, לא מברכים על מנהג. לכן אנחנו בראש חודש קוראים הלל בדידוק בלי ברכה. חול המועד פסח בדידוק בלי ברכה. רק בימים שתקנו לגמור את ההלל, אז אנחנו גומרים עם ברכה. לכן, אז זה אומרת הגמרא, היה אומר רבי סי, יהיה חלקים בגומרי הלל בכל יום. מה הכוונה בגומרי הלל? לא לגמור את ההלל כל השנה כמו בחנוכה, היום הזה שאנחנו גומרים את ההלל. לא, זה אסור. אתה עושה את זה כמו שיר בעלמה, אומר רשי, כמו זמר, זה אסור. אם אתה גומר את כל התהילים, עד רבה, יש לך שם את ההלל, זה על הסדר, ודאי. אבל מה אמר הלל בסוכת דזמרה? שלא לפספס את ההללויות. אז זה אמר רבי יוסי, אני מברך את עצמי שאף פעם אני לא אדלג את הפסוקת דזמרה שאומרים לפני השתבח בבוקר. בפרט, אומר מרן, אומר רשי, בהללויה עלו את השם מהשמיים ועלו את בקודשו. מה יעשה אדם בא מאוחר לבית הכנסת? הוא רוצה להספיק להתפלל עם הציבור, עמידה. אם הוא ילך לפי הסדר, הוא לא יספיק. אז אומר מרן, תגיד ברוך שאמר אשרי, הללויה עלו את השם מהשמיים, עלו בקודשו, והשתבח. יעשה ככה. אם גם זה לא מספיק, יגיד ברוך שאמר אשרי, השתבח ויוצר. ואחרי התפילה ישלים. אבל אתם יודעים, על פי הקבלה, זה בדיעבד, גם על פי הפשט זה בדיעבד גדול. על פי הקבלה בכלל, מי שמשלים את התפילה, פסוקת דזמרה, אחרי ידי משבח, למה זה דומה? לובש גופייה על הסוודר. אם עכשיו בחוץ תראה מישהו גופייה על הסוודר, לא תגיד מה קורה איתו, עוד לא פורים. מי שלא משלים את התפילה אחרי השבח, זה נקרא לפי הקבלה לובש בגד הפנימי על החיצוני. מה? אכסן מבלש, אתה אומר פרקי תהילים. אתה אומר פרקי תהילים, אבל אין לזה את זה, כי יש עולמות, בתפילה יש עולמות, הביע. הצילות, בריאה, צריך לפי העולמות, לא לעשות סלט המטבוחה, אבל ודאי שגם הקובלים יגידו לך, תגיד, ודאי, אבל מה צריך לדעת? שצריך ללכת לפי הסדר, לבוא מוקדם, מה יש? לבוא מוקדם, לבוא בזה, להתחיל כמו מוסאי אוף, שיהיו בריאים, וברוך השם, הרבה מקומות יש את זה. בבוקר לא מתחילים מהודו, מתחילים מעקדת יצחק. אני פעם סיפרתי לכם פה, לפני כמה זמן, אבא שלי עליו השלום סיפר על הסבא עליו השלום, שאתמול היה יורצת שלו עליו השלום, רבי מיכאל הכהן בן שר עליו השלום. הסבא אמר לאבא שהוא היה ילד באפגניסטן, אז אבא שלו אמר לו, למה איחרת היום? אומר לו, אבא, לא איחרתי, אני הייתי בקדיש של הודו, אני הייתי בעקדת יצחק, אני הייתי, באתי מעקדת יצחק, למה אתה אומר לי איחרתי? מה אומר לו אבא שלו? בקדיש של פתח אליהו לא היית. אמרו, פתח אליהו לפני עקדת יצחק, בקדיש לא היית. אז מה קרה? מי חייב להגיד פתח אליהו? זה לא חייב. זה מרן אומר את זה? זה בסדר, פותח את זה, יש עניין גדול. לא חייב אבל. אז לא שמעתי את הקדיש. העיקר הייתי בעקדת יצחק, שמעתי את הקדיש על ישראל שלא דו. לא. אבא שלו אמר לו, קדיש פתח אליהו, איפה היית?
ככה אבא שלי סיפר על אבא שלו, שהסבא היה ילד באפגניסטן, ככה אמר לו אבא, לא היית בקדיש של פתח אליהו, תראו מה זה. לכן כמה הצדיקים היו באים מתחילה ועד סוף, כמה זה מעלה גדולה מאוד מאוד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. בכבוד הגיע הזמן, רק הצדיק רוצה להגיד משהו? לא יודע מה, מה? מי שאיחר והוא דילג, הוא עדיין לא הספיק, הוא יכול להתעלג על אמת ויציב? לא, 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 על אמת ויציב לא, זה ודאי שלא. זה יגיד לפי הזה, יגיד על הסדר, בכבוד, אה, מי מה? אפשר, בין עומד בין יושב. בין עומד בין יושב. עדיף לעמוד. זה בנשחה לשונו, שיעמדו, בנשחה יאמר שיעמדו יותר נכון, כן. לשם בכל קודשה ובכל שנתה, תחילו אחרי מוכם, תחילו ליה חדש ומתקה ומתקה ביחודה שם שם כמו ישראל. הנה אנחנו באים כאן מצוות הדקה, דורות חנוכה, כמו שתקנו לנו רבותינו, זוכרו לך עם כל מצוות הקריאו והתקין השורשה המקום להיות, לעשות נחת רוח על יוצרנו, לעשות צומרנו, וינועם אדוני אלוהינו עלינו, ומעשינו כוננה עלינו, ומעשה ידינו כוננהו, וינועם אדוני אלוהינו עלינו, ומעשינו כוננה עלינו, ומעשינו כוננהו. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו, וציוונו לקני חנוכה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שעשה ניסים לאבותינו בימים ההם בזמן הזה. הנרות הלן, המדיקין, הנסים, את השור, לפחות שעשית עליו תן לי כל אחד שלישים. כל השבת בחנוכה הנרות הללו קודש, אני חושב להשתמש בהם אלא נרותם בלבד. כדורת לא נשמח על זה לבוא דרך משהו דרך המזמור, שיהיה חנוכה דומה דמיד. הרבה אדוני כדי ליטני, לא שימחת היוודי. אדוני לא השיבת אליך, תרפייני אדוני אלי, תמיד שום המשך הייתה מידבו. זמרו לאדוני חסידה ודודו לגדשו, כרגע מפה חיים מרצונו. בערב יעלין בכי לבוקר אינם, אני אמרתי שבי בא למות לעולם. אדוני בצורך אימדת עלי הריוסי על פניך איתי נבעליך, אדוני קרב אל אדוני איתך, נבט צעם בדמי ותרשחת אל עודיך אף הרגיל נמתיך. שמע אדוני וחונני, אדוני יהיה עוזר לי. אבל אתה מספיק וחוני פתח את הזכיר את הדבר השמחה. למה אין זה מכך לא להידום? אדוני אלוהי לעולם עודי כמה עוצו ישועתי, לחנאי לשבח אותי כל בתפילתי. ושם תודה נזבח את החימת בח מצרם לבח. אז יגמור בשיר חנוכת המזבח. אז יגמור בשיר חנוכת המזבח. ברוכים תהיו בשיר בבית המקדש. זה משהו אחר, זה אנחנו אומרים, זה לא, בלא במקרה מה שכבודו מדבר, מה שכבודו אומר זה אין משהו אחר, אתה אומר תהילים תגמור את העלה, אין בעיה, אין בעיה בזה, במיוחד לגמור את העלה, זה מה שאמרנו, אבל כשאדם קורא תהילים, בין אם זה כל התהילים, בין אם זה החצי האחרון, והוא מגיע שם לפרקי העלל, קופיות בית התקופת, תגיד, ודאי, אין בעיה. בכבוד. יהודי היום, הוא קרא בעצם את ההלל במסגרת התפילה, אחרי שסיים את התפילה הוא הרגיש שהוא לא אמר את ההלל ככה, אבל שנקרא בנחת ובמדיניות. הוא אמר את זה עוד פעם, ובסיום ההלל הוא עשה את החתימת ברכה שיש בסוף, הוא עשה ברכה לנהרה, לדעת הרב. עדיף שלא היה זה, אבל לא, ודאי שלא, לא, לא נחשב לו. לא, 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 הוא התכוון, הוא התכוון בשביל לחזור, כמו שאתה אומר, הבן ישחי אומר, שאפילו בכל המועד פסח, אומר הבן ישחי, קוראים בדילוג, בלי ברכה. בחנוכה גומרים כל היום,
כל יום גורמים את הלב שלהם ברכה. אז אומר הרב, בנשחי לקרוא מילה במילה כמונה מרגליות. אז הוא התכוון, איך אומרים, לחזור בנחת, אז הוא פספס ובירך גם כן. והשמיים זה בסדר, הסתדרו, בסדר, עכשיו, הסתדרו. כן. כן. לא, בלילה לא. בלילה לא, הלל רק נאמר ביום. בכל היום אפשר להגיד, מי שלא הספיק בבוקר עד השקיעה. ממזרח שמש עד מבואו, מעולל שם השם, אומרת הגמרא. מצווה שזבנה ביום, כשרה כל היום. לכן אם אדם לא אמר בבוקר, עד השקיעה יכול להגיד. אבל בלילה לא, בלילה כבר אין תשלומים. עוד אומר רבי יוסי בגמרא, יהיה חלקים ממתפללים עם דמדומי חמה. אומרה שהיא שחרית, בזמן הנץ, השמש אדומה. לפני השקיעה, גם השמש אדומה. זה נקרא דמדומי חמה, עם הנץ ובשקיעה. זה מעלה גדולה להתפלל שחרית בנץ חמה, ומנחה וערבית בזמן. מי שיש לו מניין קבוע מנחה לפני השקיעה, מניין קבוע, כמו רבנו ארי. רבנו ארי היה מתפלל כל יום, חצי שעה לפני השקיעה מנחה. היה לו מניין קבוע, וערבית בזמן, ושחרית בנץ חמה. מרן אומר שכרו מרובה מאוד, מי שיכוון, היום ברוך השם יותר קל. אתם יודעים, לפני 100 שנה היו עולים על הגגות, לא היה שעונים כמו היום. יש, לא היה גלוחות כמו היום, כל יום אתה רואה בלוח, באיזה דקה נץ חמה. פעם היו עולים על הגג, משערים בערך, תראו בספרים שכותבים הצדיקים, אנחנו מתפללים לשם שיזכה אותנו לכוון את הזמן. אומר בן ישחי, 5 דקות קודם, 5 דקות אחורה, הכל, איך אומרים, זה בסדר, אבל תתחילה להשתדל עם הנץ חמה, היום ברוך השם יותר בקלות אפשר, כי פעם לא היה שעונים, אז היו צריכים משער בערך, זה, לכן כמה מעלה גדולה, מי שיכול בנץ חמה, שכרו מרובה מאוד. עכשיו בחורף יותר קל, הנץ חמה 6.35 עמידה. בקיץ פעם, לפני 40 שנה, אתם זוכרים, לא היה שם קיץ, אז זכינו ברוך השם מתפלל עם הרב מוספי שיהיה בריא, היינו מתפללים איתו בנץ. הנץ החמה בקיץ בסיוון זה 4.5 עמידה. בחמש, יום שני וחמישי, 5:15, אתה גומר את התפילה. אחרי זה עשו לנו שעון קיץ, כן? מי שיכול, מה שאדם יכול להשתדל, זה מעלה גדולה. אבא שלי, עליו השלום, שנים היה מתפלל בנץ החמה. שנים, אפילו ישן ב-2 בלילה, הוא קם ב-4-5 לנץ. עייף אישן אחרי התפילה. זה שנים היה מפה בנץ החמה, כמה היה מעורר את השחר. הסעיף הראשון שמרן פותח את השעון ערוך, מה מרן אומר? התגבר כארי לעמוד בבוקר לעבודת בורו, שיהיה הוא מעורר השחר. לא שהשחר יעיר אותו. זה אבא עליו השלום, היה מעורר את השחר, קם לפני שעתיים לפני הנץ. למה שעתיים? תיקון חצות. להספיק תיקון חצות. אחרי זה מקווה, מקווה זה לא דורייתא ולא דרבנן, אבל מה שהמקווה עושה ידוע כמה מעלתו גדולה. אחרי זה אבא בא לבית, מניח תפילין, ידוע בן איש חי, מביא בשם הזוהר הקדוש, מי שיוצא מהבית לבוש בציצית לתפילין, המלאכים מברכים אותו ברכות. לכן מי שיכול זה מעלה גדולה מאוד. מי שלא יכול, אז בלובי, בלובי, בחצר, יניח. למה? כי הזוהר אומר, אתה בא בבוקר בבית הכנסת, מה אתה אומר? שם אדם זוזה ואומר, ואני ברוך חסדך ועבודתך, אשתחווה לאחד קודשך בירתך. מה מעיד על האדם שירא שמיים? התפילין. וראו כל המאז כשם השם נקרא עליך ויראו ממך. מה יראו עליך שפע אחד ממך? הגמרא בברכות אמרה, אלו תפילין שבראש. אז ממילא אומר הזוהר, איך אתה שמת תפילין תחת בית השכי? ואומר, ואני בירתך. איזה? הזוהר לא מסכים עם זה. הזוהר אומר, אם אתה יכול מהבית לבוא לבוש עם זה, זה מספר אחד. מספר שתיים, אתה לא יכול מהבית, אז בחצר שבית הכנסת. אדם משתדל, מה שאדם יכול. הזוהר מאוד מחמיר בזה. לפי הזוהר צריך להיכנס בית הכנסת, כבר לבוש עם התפילין. אחרי זה אבא עליו השלום, מחבר תורה ותפילה ביחד. ידוע מרן אומר, מי שמחבר תורה ותפילה, עליו נאמר, ילכו מחיל אל חיל, יראה אל מציון, זוכה ומקבל פני השכינה. אחרי זה אבא היה חוזר לבית עם התפילין עליו. לא לוקח את הנרתיק מהבית, משאיר בעל שולחן. למה? זה כבר עליי, למה לפספס? אז עוד כמה דקות בדרך יהיה. עוד 10 דקות, להתכנס לבית, שיהיה זה. היו מהדרים במצוות. היו ממש כמה שיכולים, ממש מהדרים במצוות מאוד.
לכן זה אדם, רבי יוסי אומר, יהיה חלקים מתפללים עם דמדומי חמה, שחר יתבנץ ומנחה וערבית בזמן. מי שלא יכול בנץ, אז זה מוקדם, מוקדם קודם, יש לו מעניין בשבע ובשבע וחצי ובשמונה, להגיד יש שתי בלחים, מה יש שתי בלחים? יש לך בשבע, תפל בשבע, למה בשבע וחצי? אם לא הספקת, אז יש לך זמן, שבע וחצי, שמונה, עד שלא יעבור זמן קריאת שמע בתפילה. אבל זה, כמה שאדם יכול להשתדל לא לפספס את הזמן של הקריאת שמע ותפילה. עוד היה אומר רבי יוסי, יהיה חלקי ממתי בחולי מעיים. רובן שצדיקים, אומרת הגמרא, מתים בחולי מעיים. למה? אומר רש"י, על ידי האיסורים מתמרקים העוונות. כן? על ידי האיסורים, חולי מעיים זה איסורים. אז היו רוצים, אין צדיק בארץ אשר יעשה טוב ולא יחטא, היו רוצים לצאת מהעולם הזה, כמו שהגמרא אמרה, ברוך אתה בבואך, ברוך אתה בצאתך, כתוב בתורה פרשת כי תבוא. מה זה הפסוקים האלה? לשים אותם בדופן של הסוכה? ברוך אתה, לא רק זה. הגמרא מסכת בבא מציעא אמרה, שיציאתך מהעולם, כי בידך לעולם. מה בידך לעולם בלא חטא? היום נולד תינוק חדש, בא עוד יהודי לעולם. יש לו חטאים? איזה מתוק, אין לו חטאים, אין לו כלום. יציאתך מהעולם, כי בידך לעולם. נכון, העולם הזה ים סוער, לא פשוט. כל יום הגמרא אומרת, יצרו של אדם רוצה להתגבר עליו, להחטיא אותו, ילמד הקדוש בחוזרו, לא יכול לו. אז זה השכר שלנו, לפום צערה אגרה. הקדוש ברוך הוא ברא את היצרה שנכפה אותו ונקבל שכר. לפום צערה אגרה. לכן אדם משתדל, מה שאדם יכול, לאסוף לו תורה מצוות עשים טובים, שאנחנו עורכים בעולם הזה. מה ניקח איתנו בסוף? מה נכין צידה לדרך? רק תורה ומצוות ומעשים טובים. אדם, את הווילה משאיר פה, את הוולבו משאיר פה. לא לוקחים בלטה מהווילה ולא גלגל מהוולבו ולא דולר מהמיליונים שיש לו או אין לו. ועזבו לאחרים חילם. ריש לקיש הגמרא אומרת, השאיר קווה דמוריקה. אתם שומעים מה הוא השאיר לבנים ירושה? אפילו קרוון הוא לא השאיר. הגמרא אומרת, מה הוא השאיר? קילו קורקום. הוא קרא לעצמו את הפסוק, ועזבו לאחרים חילם. הגמרא בגיטין, אז הגמרא במשחי אומר, כל פתגם בגמרא זה מוסר. לא בשביל למלות את הדף, אמרו לריש לקיש, תגיד משהו, תגיד משהו, נמלא את הדף בגמרא. לא בשביל למלות את הדף. אבל ישחי אומר, כל פתגם בגמרא זה תנאים קדושים, הם מוראים קדושים. זה כל פתגם שלהם זה מוסר. מה אתה, ריש לקיש, דחילק, אם היית משאיר מניות, דולרים, אתה צודק. טרחת והגעת, ועזבו לאחרים חילם. מה השארת? ריש לקיש, אדוננו. מה השארת? קילו קורקום. כמה עולה בתבליני חנניה קילו קורקום? מה אתה עושה סיפור? ועזבו לאחרים חילם, פפפה, מי יודע מה? זה מיליונים? הקו הדמוריקה? אומר רבי ישחי, ריש לקיש בא להגיד לנו, אני השארתי קילו קורקום. הבא ללמד אותנו במילים שלו מוסר, הוא אומר, יצר רע אומר לאדם, תעבוד, תעבוד, עוד, עוד. מצד החמה הזה, עוד, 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 תעבוד. עוד, עוד, אתה לעולם לא, אתה נשאר פה קובע, חותם פה קבע, תעבוד, תחליף כל שנה וולבו, וילה, בלת אדם, וזה, כן? בסוף אומר ריש לקיש, גם המיליארדר הגדול, גם אומר את המשפט הזה, גם אומר, אז למה לך לרדוף? אז למה לך? למה באת להיות פה עבד של אחרים? למה מה קרה? מה שאדם צריך, צריך, לא אומרים. למה לא? מה שצריך, צריך, אבל לא להשתגע. אתה רואה אנשים משתגעים, דחילק, משתגעים על העולם הזה, בשביל מה? תבוא למוסיוף. לא לעבוד כל עוד שנה עובר ועוד שנה, ומהבוקר עד הערב חוזר חלילה, עוד הפעם, דחילק, עזוב אותך, חלס. תעבוד מה אתה צריך, להביא מחיה לבית, לחתן ילדים, נגמר. תבוא כמה שעות למוסיוף, תנצל את הזמן, אין עבדה כמו, מה יצא מהכסף? הצדיקים צוחקים על הכסף. כסף זה דבר טוב, אנחנו לא מזלזלים בכסף, ודאי, אבל זה לא העיקר, זה לא העיקר הכסף, זה לא העיקר הכסף. האמריקאים אומרים, time is money, הזמן זה כסף, אנחנו, עם ישראל אומרים, time זה מוסיוף, הזמן זה מוסיוף, זה תורה, בלי מוסיוף, מה יש לנו בעולם הזה? בלי תורה, תאכל טוב, תשתה טוב, תשן טוב, תעבוד כמה שעות, תעשה על האש מדי פעם, למה לא? אבל העיקר זה למען התורה. אוכלים למען התורה, יושנים למען התורה, עובדים למען התורה, הכל זה למען התורה. אדם יכול לעבוד את השם מסביב לשעון. איך יכול לעבוד את השם?
מה, הוא יכול להיות 24 שעות במוסיוב? במוסיוב עובדים את השם, איפה שיש תורה, תפילה, לומדים, מתפללים, אדם לא צריך לישון, לאכול, אדם הוא בשר ודם, הוא לא יכול כל היום ללמוד ואיזה, לישון, לאכול. אז אם כן, איך אתה אומר יכול לעבוד את השם מסביב לשעון? לא רק בזמן שאתה לומד ומתפלל אתה עובד את השם, גם כשאתה אוכל אתה עובד את השם. מה הצדיקים אומרים לפני האוכל? אחרי המוצי, עושים המוצי ותואמים, מה אומרים אחרי הטעימה? לעבודת השם יתברך. בשבת אומרים לכבוד שבת קודש. ממילא באכילה הזאת אתה עובד את השם. לא משיקה יפה. איזה טעים, איזה עוף צלוי, איזה השפלו הגברת הכינה. זה בסדר, תרומות, תגיד לה תודה רבה, יבוכו ידייך, ודאי. להגיד, אמרנו כמה פעמים, צריך להגיד. לא עולה כסף, גם אם היה עולה זה משתלם. זה בונה מאוד את הבית, תדעו לכם. צריך להגיד לגברת. אתה מגיד מה, המשנה בכתובות אמרה, מה אני חייב? לעבוד, להביא פרנסה. מה היא חייבת? לבשל, לאפות, לעשות קציצו, זה. אז היא חייבת, מה צריך להגיד לה? מה זה קשור? מה זה קשור? צריך תמיד להגיד תודה רבה. נהנית מבן אדם, כל שכן בבית, אפילו בחוץ, כל שכן בבית. הרב יוספי, שיהיה בריא, מבני ברקה, מגיד ירושרים, הצדיק, הרב יהודה יוספי, אומר, מי שהיה ילד בן 5, אמא שלה אמרה לו, יהודה לי, הסבתא מביאה לך המסטיק, תגיד תודה, אל תיקח ותברח. הדודה, הזקנה בשכונה, השכנה, הביאה לך המסטיק, סוכריה, תגיד תודה. אומר הרב יוספי, מגיל 5 אני זוכר את זה. היא אמרה, יהודה לי, תגיד תודה. לכן האדם צריך ללמד את, למיד לתת זה. אתה בא למסעדה, נהנית, אתה בא לאכול פלאפל, מסעדה, לא משנה, באיזה מקום ישבת בפינה, אכלת, תגיד תודה למוכר שם, לעוזר, תגיד תודה, תמיד נעים לבוא לפה, ושילמתי מה, לא ביקשתי הנחה, מה זה קשור? נסעת באגד, ירדת ליד הנהג, תגיד לו, תודה רבה, יום טוב, נסיעות טובות, למה להגיד לו, מה, יש לי רב קו, מה? ביקשתי, התגנבתי, ביקשתי הנחות, לא קשור. תמיד צריך להגיד תודה. אדם ילמד לשונו תמיד, כל איפה נהנית, תגיד תודה. בפרט בבית, בבית זה בונה את הבית. לכן צריך להגיד, הרבנים, הרב יגן עליו השלום, מלאך השם הזה, רבי ניסים יגן עליו השלום אומר, לפעמים האיש בא מאוחר לבית. עובד שתי משמרות, בא מאוחר. אז הגברת אכלה את הבזמן, היא השאירה לו על הפתיליה, היא לא אוכלת את הכל, היא יודעת יש לבן, משאירה לו בפינה, משאירה לו בפתיליה, שניצל, מרק, אורז, בסדר. הוא בא, עכשיו היא מוזגת לו את השניצל, את האורז, את המרק, אומר הרב יגן, הגברת, שרה, עושה סביבו 7 הקפות. מה זה פה, שמחת תורה? לוקחת את המלח מפה, שמה פה. את הפלפל מפה, שמה פה. וחידק, מה חסר שהמלח יעמוד פה? למה לקחת לפה? למה לעשות 7 הקפות? אומר הרב יגן, הגברת, האישה רוצה שבעלה ירים את העין רגע מהשניצל, מהאורז, יגיד הגברת, אפילו בחתונה לא אכלנו אוכל כזה. יבוכו ידייך עד 120, יגיד לה כמה מילים. והאיש הזה תמן את ראשו בצלחת, שהוא אוכל, כל העולם מת כמו הרשלה. הרשלה היה אומר, ידוע, הוא היה מתארח פה ושם, אז היה הפעם, אתה שואל, לא היה כמו היום טלפונים, מברקים, בא מישהו ממדינה חדשה, היית אומר לו, מה שלום הדוד שלי, מה שלום האור, הפנדי, רובי בן שמעון, ככה אתה מקבל, אתה רואה, אתה מקבל, איך אומרים, דיווח, מה שלום הפנדי, שואלים את הרשלה, הרשלה, מה שלום רובי בן שמעון, נפטר, הלך לעולם הבא, מה שלום שרה בתליה, הלכה לגן עדן, מה שלום יהודה בן יששכר? נפטר. הבעל הבית אומר לרשלה, אני לא מבין אותך, מה אתה בא מעיר שמוציאה מתים? אצלכם כולם נפטרים כבר? אומר, הרשלה, שאני אוכל, כל העולם מת. לא שואלים שאלות. אני אוכל. זה מתאים לרשלה. דעת צריך לדעת, זה אומר הרב יגן. לכן האישה עושה 7 הקפות סביבו, לוקחת את הפלפל מפה, שמה פה, למה היא רוצה שבעלה יתעורר, ירים את העין רגע אחת, את הראש מהצלחת, יגיד גברת תודה רבה, והוא תמן את ראשו בצלחת. לכן זה צריך להגיד תמיד זה טוב, בפרט בבית זה מאוד בונה את הבית, זה מאוד חשוב
להחמיא. לא רק כמו שאמרנו בחוץ, לפעמים אדם בחוץ, בחוץ, כולם גומרים עליו את תהלל, אפילו לא בחנוכה, גומרים עליו תהלל כל השנה. איזה, תמיד הוא יודע להודות. ובבית, וואלה, מילה אחת לו. כי מילה אחת הוא לא אומר לאשתו, איך היה אוכל זה וזה. לכן צריך להגיד, לא רק בחוץ, גם בבית, בפרט בבית, צריך הרבה הרבה. וזה מאוד בונה את הבית, זה מאוד חשוב, תגיד להגיד מילה טובה בבית. עוד אמר רבי יוסי, יהיה חלקי ממתי בדרך מצווה. אומר רבי יוסי, אני אברך את עצמי, שיגיע זמנו להיפטר מהעולם, יהיה עסוק במצווה. כמו שהגמרא אומרת, זאת התורה, אדם כי ימות באוהל. אפילו בשעת מיטה, תהיה עוסק בתורה. הרב כדורי, עליו השלום, עוד חודש, ההילולה שלו, בערב ראש חודש שבט, כבר כמה נהיה עכשיו? 14 שנים, כמו חלום, מלאך השם. הרב כדורי סיפר לנו, רבי יוסף זכאי, שהרב כדורי היה בביקור חולים, אז אמרו לרבי יוסף, תבוא תגרוס לו זוהר לרב. תשב לידו, תשמיע באוזן שלו זוהר. טוב? רבי יוסף זכאי אומר, הלכתי לשב ליד הרב כדורי, לגרוס לו זוהר. באמצע באו הרופאים לבדוק את הרב. מה צריך זה? אז הוא הפסיק לגרוס לו זוהר. אמר, עד שהרופאים יגמרו, אני זה. הרב כדורי אומר לו, רבי יוסף, למה הפסקת לגרוס זוהר? אומר לו, כבוד הרב, הרופאים בודקים את הרב. אז אמרתי, עד שהרופאים יגמרו לבדוק, אני אחזור לגרוס זוהר. אמר לו, לא, רבי יוסף, כולי אוזן אליך, אל תשים לב לרופאים. כולי אוזן קשבת לזוהר שלך, תראה מה זה. בימים האחרונים שלו, זאת התורה, אדם כי ימות באוהל, אפילו בשנת מיטה עומד על מה אתה עוסק בתורה. לכן רבי יוסי היה אומר, יהיה חלקי ממתי בדרך מצווה, שיגיע זמנו להיפטר מהעולם, לא להיפטר והוא עוסק בששבש, משחק גולות, כן, עוסק בקלפים, זה אדם יעזוב את העולם הזה, ילך לגן עדן, ילך לעולם הבא, באמצע שהוא עוסק בששבש, האדם צריך שיהיה עוסק בדרך מצווה, בתורה, שאדם נפטר. שאדם הולך להיפטר מהעולם, זה הצדיקים. הצדיקים, אבא שלי עליו השלום, כל רגע שיכל לקרוא ולחזה, היה זמן שהוא לא יכל לקרוא, אז היה לנו תורנות הילדים, כל יום בילד אחר, בא, נמצא איתו, קורא לו, זהו, זה הצדיקים. לא יכולים בלי תורה, מה זה? בלי תורה אין חמצן. מה הטעם של החיים שלנו? לא קוקה קולה. קוקה קולה זה טעם החיים, זה סורס את השיניים. טעם החיים זה התורה הקדושה, זה טעם החיים. אדם ידע לו, אדם רוצה את טעם החיים, יגרוס בתורה, ילמד בתורה, ידע לו, זה טעם החיים. עוד היה אומר רבי סי בגמרא, יהיה חלקי ממכניסי שבת בטבריה, וממוצאי שבת בציפורי. טבריה יושבת בעמק, אז רש"י אומר, החשיכה נראית שם מוקדם. אז הטבריאני אומר לאשתו, שרה, מה היה, תקחי את הנר, מה תניקי נרות? אז הוא מדליק, היא מדליקה כמה דקות לפני הזמן, לפני החשיכה, חצי שעה, 40 דקות, אפילו תוספת, זה משהו, תמיד תוספת, זה 10 דקות, אבל לא מחכים לרגעים האחרונים, אומר חם עובדיה, 20 דקות, בן איש חי וכף החיים אומרים, היו מדליקים חצי שעה, אחינו אשכנזים שיהיו בריאים, לפני 70 שנה אמרו 40 דקות, על העיני, תעשה 40 דקות, תעשה מפלג המנחה, למה לא? שעה ורבע לפני הצדק הרבה תעשה. אבל בתנאי שמה הרב עובדיה היה אומר, אני זוכר לפני 30 שנה שמעתי ממנו כמו היום, זוכר את זה. הוא אמר בתנאי שהבית מסודר. אני זוכר, הרב, אתם זוכרים, היה פרימוסים פעם. היה פרימוס. אז אישה באמצע לתגן את הקציצות, לעשות גונדי, לעשות צ'יפס, כן? אז הבעל שמע צפירה, 40 דקות, בעל הבית מכבד את הפרימוס. האישה באמצע לשחות מסגזר לכבוד שבת, בא הבעל, מוציא את השקעים, מוציא... למה דחילק? למה אתה עושה את זה? בשביל מה? יש עוד רבע שעה 20 דקות, זה ברווח. 20 דקות לפני השקיעה זה תוספת על הכפק. 40 דקות זה לא... איפה זה כתוב? זה בדור האחרון זה יצא, אף פעם לא... בן איש חי, כמה שהיה חסידה קדישה. הלוואי ונגיע לאבק... הלוואי ונגיע לאבק נעליים של הבן איש חי. הוא כותב, היו מדליקים חצי שעה בבית, נרות. מאיפה לקחת המדקות? אז אם הכל מסודר, אומר הרב עובדיה, אין לי בעיה. תעשה מפלג המנחה, תקבל שבת, אין בעיה. אבל לא לעשות על זה ריב ומדון, חס ושלום. זה ריב ומדון, זה איסור דאורייתא. אם הכל נגמר בבית, כן, אם לא, לתת לה עוד רבע של 20 דקות, לסדר את העניינים. חזקו ואמצו.